كان شكلك بتقلب ده هيجي او نحن אחרי חוצות רמזור אחד בצד ימין צריך לבני אל מועצת הפועלים עכשיו אני חוצה לך בעשר קוראים לה מיגי אמא! מיגי שלו! מה היית להפגיש פה עם השולט מצד הברגל? כל הכבוד. תביא את זה בתוך העם. מה היית? אל תהיה אותו בשביל הנחש. מה אני, לא נשמע מה שמוכם? יופי. יש לך מים עליי? תשתי מים. יאללה, תתקדמי. בואי, בואי תשבי פה באיזה פילה, בואי. בואי. בואי לפה. בואי, בואי, סליחה. אמא, בואי, בואי פה. תביא. בואי, תמציא לפה. גלעד, כמה צפת לי שם? לא, אמא, בואי, בואי. טליה, אז בא, תהיה אותה לי שם, תקים איתך את הילדים שתשב. אני כבר לא שם לך בואי. תני לה מים, תני לה יד. רק מתי שומעים? תשיבי אותה. תקימי את הילדים. לא, מה חלקה, לא חלקה. הנה, יש אצל גלעד. בואי, בואי. תביא לי מים. הנה, הנה, הנה. אופיר, הסוכריות לשאלות. תהיה הרבה. אז אני לא הבאתי מה שבאתי את הגדול הזה. תגידי. מה זה סתם? אמרו, אתה יודע מה הראש היום רוצה לענות? Thank you.
אני לא לאכול, אדבר. אני לא את האצבע שלה. זה האצבע. לא, זה. או, סתם. יש שחור? יאללה, תעשי ביי ביי לאבא. ביי ביי, תראה נשיקה באוויר. תגיד לו, I love you. אני אוהב אותה, אני אוהבת אותך. תגיד לו, ביי, אני הולך, תגיד לו, אני הולך. ביי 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 ביי. כאן, מה שאתה רואה שם רגע. תגיד לו ביי אבא, I love you. תביאו לי איתנו את הכרטיס, רגע, אל תצלם מהשטויות. אדוה בואי. לא, יפה, זה מה אתה עשת פה. לא ידעתי, אני רוצה לזכור. מה, אתה קצת? תקשיב, אני אשאל אותה בחיים. אני אשאל אותה בחיים, שהבנתי, תקשיב. נו, סתם עכשיו את ג'ימא, תוכלת לראות. יאללה, יאללה. יאללה, אני אשאל אותה בחיים. נשמע קטנה, אבל בואי לך. רגע, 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 רגע,
תדיה, לאן את הולכת? לצילה? צילה! את הולכת לצילה? מים! לא, תגידי בריכה, לא מים. תגידי לבריכה. מים! לא, לבריכה. לבריכה. מים! המים שלך? תגידי, אני הולכת לך. תגידי לאבא, אני... אני... לא אותך. אני הולכת... לבריכה. הנה, אני בא. יאללה, חכי, תליה, חכי לי. בואי, תליה. תליה, חכי לי. שלא יראו את ה... מתחת המסדרת. במיוחד את החדר. אבא, תראה מה שמוגנים. אבא, תראה מה שמוגנים. רגע, תעמוד שם, אבא. תעמוד כאן ותסתכל על המראה. רגע, עם המצלמה, אבא, אתה לא... תלם. מה? אבא מאחורי הדלת. אבא לא פה, הולך לסתכל. לאן אתה הולכת, תליה? בוא, יש אוטו, אוטו. תליה? תליה? טליה, מה את עושה? מים. מים? של מי המים? של מי המים? טליה?
טליה, מה העניינים? טליה? מה יש שם, התינוק? השלב, כן. יכול ללכת לשם. יש שם איש מאוד נחמד עם כובע.
לפעמים הוא עושה לי התגובה. לא תמיד, כן, מה אתה רוצה, נראה? איזה מרגש, יא אללה, יא אללה. הילדה שוחה במים, שימו לב, שיון דרך חדש. תנו לה מחיאות כפיים, מחיאות כפיים. אני בבקשה, ביר! כמעט נהרג בגלל שהם השפריצו עליו. אני רוצה ילדים עדיין באוויר, עדיין באוויר. ילדים עדיין באוויר. נחיות כפיים, נחיות כפיים. ולא נדע מאוד מאוד מוכשר שאני לא מדברת. תראו את נחיות כפיים, נהרג אז. אז אני לא יכולים לחיות כפיים. עושה מאוד, קדימה, קדימה. לא חיכו, לפחות עושה את חיכו. ולא יודע משל בסוף, תראו כפיים נהרג, חמוד, באמת. אבל הדבר השני שמגיעות למחיאות כפיים ולמיניים הדבר השני שמגיעות למחיאות כפיים נמצא שם מאחורה שיגענו אותו על מגיעות וגם אחרי הכל כל הפרוטוקט של התנועה עוד הייתה עוד נמצא בקלאב תנו למחיאות כפיים די-ג'יי ביטל אני רוצה רגע זו הבא למחיאות שלנו הצלמת שלנו עדיין פה תנו לנו מסתובבת ומסגיעות לנו תנו לנו מגיעה של תאול ומתקלמת אני רוצה לתת לכם שהיום בשעה 5, יש לנו בריגו בלב המינויים, בשעה 8 יש בראבו לילדים, ובשעה מורד יש משהו כמו 9:20. עוד הבטל אז קצת, עוד אלי הלכי! קצת כפה, קצת, לא, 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 לא. תודה, תודה, תודה. אתה לא יודע, ואתה הכי חשוב לסלום. כן, כן, מה אתה? אה, כן, נתקל כבר לצחה. דבר עוד אליי שם. לא אוכל קצת חיובים, בוקר טוב. סבן שיהיה לכם יום מקסים. תהנו, תהנו, תהנו בשעה 5, אנחנו נפגשים איתכם שוב, בא לנו ידידים שלנו. המשך יום נעים. כל הילדים לרדת מהמתקן, לרדת, לרדת, לרדת מהמתקן. אנחנו פורקים אותו מהגינה ומצוקה. בבקשה. ילדים לרדת, לרדת. ילד, ילד, תרד מהמתקן. תרד מהמתקן. לא, מקודם, פתאום נגלה למעלה. Ya, no, la parte no le inquila.
יורי הצעירה של אדווה. עוד הפעם נחזיר. ישר. יופי, נתיר. יופי, חזק. עוד הפעם. עוד הפעם. עוד הפעם. יופי. חזק. יופי. נו. לא נחזיר. דיברת המים ברגליים. דיברת המים ברגליים. ידיים לפנים! נו! מה? אני לא שומע, טליה. תינוק זכר, ישר לנהר!
איזה ייאוש לשלוח אותך אל מותך, אבל ממני תקבל סיכוי להינצל. כשאני פוחד, רק כשמשוקע, בתפילה קטנה חותכת הדממה. שמע ישראל שצוחק מי שצוחק אחרון. ברוכים הבאים
של הפרזיטי משתובלת מזג האוויר תרבינו בלשון שבבדם אני עצו גם בגללך מרחים שהיה בקן סלל ומלכון אני יודע מה שהוא פעם משתנה תהיה ענן גם אלה עוד אני שפחדו ובכל זאת עוד אני רואה צמאות להשתעשע בעבדים? אני לא בעד אלימות. איש באמונתו יחיה. אתה לא בעד אלימות, איש באמונתו יחיה. אם אבא היה יודע שככה אתה מדבר, הוא מזמן היה משליך אותך על היום. כוחניות לא תעשה אותי גיבור. אבל אותי כן! בוא, בוא, בוא נלך לשחק ולנוח. אחריך. לבנים, לבנים, שאומר, הכל חלום ואף פעם לא יהיה שלום. רק עם אמונה הכל ישוב על קנקנו בשלום. פעם אנחנו למעלה ופעם למטה. לא ברור לי למה אי אפשר למצוא את האמצע, את האיזון. את תראי, המשיח שלנו יבוא מהארמון. תשמעי, כנראה ששכחת שמשיח לא רק שלא בא, גם לא מטלפן. אולי עם קליטה מתחת לפירמידות. כן, יופי, יופי. אתה תמסור לבקחוס שאני מאוד מאוד אוהב את התוכניות שהוא עשה למגדלי הספינקס, זה משהו רציני מאוד. התחלתי ב-200 עובדים, היום הוספתי עוד 200 עובדים, אם צריך מחר מוסיף עוד 200 עובדים. הלו! הלו! טוב, אין לי קליטה, נדבר אחרי זה! משה, תלו בו כבר! משה! משה! אנחנו מכירים? ידעתי שתחזור אלינו כשתהיה מוכן. אתה אחד משלנו. סלח לה, אורו במותך הנסיך מצרים, היא תשושה ולא יודעת על מי היא מדברת. אני יודעת טוב מאוד עם מי אני מדברת. הוא לא נסיך מצרים.
הוא משה בן יוכבד ואמרם, אחי. שפחה, אני מציע לך לשקול שיניים. אסלח לה, אסלח לה. לא, היא חולה. החום עלה והטריף את דעתה. אני לא חולה ולא סליחה. אמנו השליחה אותך ליאור כדי להציל אותך מגזרות פרעה, שציווה לאור כל בן זכר עברי. אתה יכול לשאול כל אחד בארמון ויגידו לך. אמא ידעה שבבוא היום אתה תגדל להיות מושיע לישראל. רק חבל שהיא לא זכתה לראות את זה מתגשם. אני שומע בכי, תחתונים ותפילה לגאולה.
בך בחרתי להיות מנהיג ומושיע. תשחרר אותם מהעבדות ותוביל אותם אל הארץ שהבטחתי לאבותיהם. אבל אני מזרח מצרים, חלק ממגדל פרעה. לא מגדל ולא פירמידה. איך הם יקבלו אותי כמנהיג אחרי שאמרתי להם שאני לא אחד מהם? איך אני אשחרר את פרעה לשחרר אותם? אנוכי אהיה מפתיחה והוכיתי אותך את אשר תעשו. קח את המקל הזה ובעזרתו תעשה אותו ומופתי. אני צריך לחשוב. עוד פעם לחשוב, על מה יש לחשוב? אתה יכול ללכת, אתה יכול לחזור, אתה יכול לשכוח, אתה יכול לצגור. עיניים נצמות, האורות רבים. נוגע לכולם, במתים ובחיים. זה הכל לא כלום, זה הכל לא כלום. בגלל זה ניפול, בגלל זה נקום. זה הכל לא... אני אומר לך, הם לא יאמינו לי. תגיד להם שיש לך צליחות, אתה מלא שתתקופות ומנגינה, ותראה שהכל... רמסס, אז אתה הוא המושיע הזה שמדברים עליו. משה בן עמרם ויוכבד. משה בן עמרם ויוכבד. אתה נראה טוב? זה נראה כאילו דץ עשתה לך מהפך. לא באתי לספק לך שעה של בידור, רמסס. כן, כן, כן. דווקא אני חושב שנפרטיטי אשתי מאוד תשמח לראות אותך. היא לא מפסיקה לדבר עליך. וזה מה שהיא רצתה? כה אמר אדוני אלוהי ישראל, let my people go. No! שלח את עמי. לא. ומי הוא בדיוק האדוני הזה שלכם אשר נשמע בקולו? אינני מכיר את אלוהיכם, ולא יש לך את ישראל לעולם! שלח את עמי. נורא מפחיד. שלח את עמי. שלילי, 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 טריקים כאלה יכולים לעשות גם המחשבים שלי. לא בלילה נצא, רמסס, אלא לאור היום. העיקר שניפרד כידידים ונאמר שלום, ואל תבוא לי יותר בשום חלום.
ממש גדולה. הנה הגיע הסוף לעבדות. הנה עושים בני ישראל את הצעדים הראשונים לקראת החופש. צעדים ראשונים בדרך אל הארץ המובטחת, ארץ כנען, ארץ סבת חלב ודבש. יחד נגשים חלומות. אם נדבר על אלוהים עכשיו, ניכנס לצרות צרורות. אנחנו צמאים! מים! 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 אותי אלוהים עדיין לא יחזב. אז יצאת בזול. התגברת על החוליה החלשה, עברת מהפך, הפכת לסלבריטי, שכולם קוראים לו תותח. אבל בזכות מי, אה? שכחת שמאחורי כל משה מצליח עומד, מבטיח? כל תאמר לפני יעקב ותגיד לפני ישראל, אתם ראיתם את אשר עשיתי למצרים, ואשא אתכם על כנפי נשרים ואביא אתכם אליי. ואתה, אם שמוע תשמעו בקולי, ושמרתם את בריתי והייתם מסגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. עלה אליי ההרה, ואהיה שם, ואתנה לך את לוחות הברית, לוחות האבן והתורה והמצווה, אשר כתבתי להורתכם. Israel, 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 Isra
Oh.